היי, בוקר טוב לקהל הסוחרים. את תחילת השבוע התחלנו למעשה בהמלצות דווקא על כמה נכסים, כאשר בראש היה הבריטי דולר עם רמת בלימה מאוד מאוד יפה, וציינו גם שיש עליו איתות מאוד יפה בגרף היומי. הצמד אכן סיפק, סליחה, מהלך ירידות מאוד מאוד מרשים, כאשר גם בגרף השבועי אנחנו עד עד מתחילים לקבל תמיכה לירידה הזאת. אנחנו צריכים עוד מעט ירידה, ועל מנת שהמהלך ימשיך, המהלך כבר ירד מתחילת השבוע כברת דרך מאוד מרשימה. כפי שזה נראה עכשיו בטווחים הארוכים, אני צופה המשך ירידות, כאשר אתם לאורך כל הזמן תצטרכו לבדוק נקודות בלימה ונקודות מימוש. היעד הבא שלנו יהיה האזור הזה, אבל כפי שזה נראה בימים הקרובים, אני רואה סיכוי לא רע שהרמה הזאת כן תיפרץ. המלצה נוספת הייתה דווקא לדלק. הדלק אכן ירד, וירד אפילו לא מעט. הוא ירד, הוא עלה, השמר על הרמות וחזר לרדת. כפי שהוא נראה, גם הוא בטווחים הארוכים, אני עדיין רואה המשך פוטנציאל ירידה במחירי הדלק. יכול להיות שיש לזה גם השפעה. הרבה שאלו אותי כיצד הריגתו של אוסמה בן לאדן תשפיע. יכול להיות שזה חלק מההשפעה, אבל בכנות שאותי זה לא מעניין כשאני מסתכל על הגרפים. נכס נוסף שהומלץ עליו על בסיס כלים טכניים היה דולר קנדי, שהצליח לספק מהלך עליות סביר, יפה, עם המון תנודתיות. כמובן מושפע מהדלק, ובדרך כלל ציינו שגם ישפיע על האוזי. האוזי ירד לא מעט, כאשר שלחתי לכם סקירה בלילה לפני הודעת הריבית על האוזי, כן להיערך לשורטים על האוזי. גם הוא סיפק מהלך נחמד, סביר, של ירידות. כפי שזה נראה כרגע בטווחים הארוכים, הייתי מצפה להמשך ירידות. שוב, אנחנו לא יכולים לשלול מהלכי תיקונים בטווחי הביניים, אבל אני לא שולל, ההפך, אני תומך בהמשך ירידות. אתמול האוזי ירד בצורה מדויקת, גם האוזי דולר וגם האוזי ין שהמלצנו עליו ירדו בצורה די מדויקת לבנדה, כאשר הצפי מבחינתנו כרגע זה להמשך ירידות. יש גם באוזי ין וגם ביורו ין שציינו אותו סטאפים יפים שיכולים להעיד דווקא על המשך ירידות. גם המבנה התיקוני הזה שציינו אותו, רמת הפיבונאצ'י שמדויקת. כמובן שאם הם יורדים, יש לכך השלכות לא מעטות על מה שיקרה בעוד לא מעט צמדים השוק. צמד נוסף שהמלצנו עליו היה יורו-אוזי. היורו-אוזי דשדש ונאלצנו להמתין ימים ארוכים ברמות הדשדוש בטווחים הצרים האלה. בסופו של דבר המומנטום שהמתנו שיתהפך יתהפך, וכפי שאתם רואים המהלך עולה יפה. קיבלנו עליו את האיתות לפני כיום, בערך לפני כיממה, והייתי מצפה כאמור לראות המשך עליות. המשך עליות בצמד הזה בדרך כלל אומר המשך ירידות באוזי, והייתי מצפה גם להמשך ירידות בצמדי העין. ירידה בנכסים האלה אמורה להעיד על אפשרות ירידה ביורו, ודי מפתיע, יורו ממהן לרדת ועדיין תקוע ברמות האלה, שהן רמות טכניות, אומנם לא מדויקות, אבל כאמור, אני הייתי מצפה להמשך ירידות בשאר הנכסים, ולכן גם ביורו דולר בסופו של דבר, גם ביורו דולר בסופו של דבר, ויש פה עניין שאנחנו נצטרך לעזור בסבלנות. צמד שלצערי אני פספסתי, זה היה אוזי פרנק. אוזי פרנק עמד ברמה טכנית מדהימה שמשום מה לא בדקתי אותו ודילקתי עליו, וסיפק מהלך יפהפי, אבל זה כבר מאוחר ואין הרבה מה לעשות. עשיתי לחפש חיזוקים עוד להתחזקות הדולר בדולר פרנק. הדולר פרנק עומד לספק לנו איתות לא הכי יפה ללונג, צריך להיזהר עדיין מהפרנקים, אבל בסך הכל הוא די נמצא בתחתיות. רואים שהמומנטום היומי שלו מעט מעט מתחיל לעלות, טיפה המומנטום השבועי, והייתי רוצה כן לראות את הצמד עולה, קצת לראות את הדולר, מה שנקרא לוקח אוויר. קנדי ין, שצמד שסיפקנו עליו המלצות כבר מהאזור הזה,
סטרלינג ין, סיפקנו עליו המלצות כבר מהאזור הזה, והייתי מצפה כאמור בחלק מהצמדים באוזי ין, ביורו ין, באוזי דולר, בסטרלינג דולר להמשך ירידות. צמד נוסף שהגיע לרמה מאוד מדויקת זה היה ניו זילנדי ין, אבל הייתה לי עדפה, וזה האימייל ששלחתי ללקוחות, דווקא להיכנס לאוזי ין בגלל הודעת הריבית. ציפיתי שהאוזי ין ייתן יותר בעקבות הטריגר של ההודעה בלילה, ואכן קיבלנו מהלך יפה, לא בהכרח יותר יפה מהניו זילנדי ין, אבל בהחלט מהלך יפה. אין לי כרגע מה לומר, המהלכים, מה שיצא לדרך יצא לדרך, הייתי מצפה להמשך המהלכים, רק תקפידו, להמשיך להקפיד, לממש רווחים, סך הכל יצאו פה מהלכים מאוד יפים לדרך. אני תמיד מציין, לא לבצע הגדלות מעבר לבנד השעתית, רק אחרי שיצא מהלך תיקון, ואז אפשר להמשיך את מהלכי הגדלות שלנו כלפי מטה. אני הייתי נזהר מהגדלות, אומנם יצא תיקון, תבחנו את הגרפים כמו שצריך, להקפיד לממש רווחים. צריך להמשיך ולבחון את מחירי הדלק, את היורו קאד לאפשרות של המשך עליות. אם הדולר קאד יעלה, זה יכול להשפיע על היורו קאד, על הסטרלינג קאד. קשה עדיין לדולר קאד לעלות, עדיין קשה לו, הוא הגיע לנקודה מאוד בעייתית. תנסו לראות אם הוא פורץ וסוגר מעל הנקודה הזאת, נוכל אולי באמת לקבל פה שינוי כיוון לימים הקרובים. כרגע בסקופ, מי שלא יצטרף לטריידים, לנסות לחפש אולי רמות כניסה דווקא ליורו דולר. כי שאר מהלכים די יצאו לדרך וסיפקו מהלכים מאוד מאוד יפים, אבל זו יכולה להיות אולי הזדמנות. כרגע אני לא רואה סטאפ שמתיר לי להיכנס, אני עדיין מחכה להיפוך גם במומנטום השבועי, אני עדיין לא מקבל את זה, והוא די מדשדש כאן. ימשיך לדשדש, גם טוב. גם טוב, עוד יום יומיים הוא יוכל להפשיל לטרייד, אבל לא יעזור כלום אם האוזי ימשיך לרדת והבריטי ימשיך לרדת, גם הבחור הזה ירד בסופו של דבר. שיהיה לכם יום טוב חבר'ה, מקווה שנהניתם מסקירת הלילה שבין שלשום לאתמול. המלצות די פגעו וכל הטריידים סיפקו מנות יפות מאוד של כסף. שיהיה לכם יום מבורך והרבה בהצלחה. להזכיר לכם גם בהתאם למודעה הראשונית, אנחנו מקימים אתר וידאו מאוד מיוחד, מאוד יהודי, עם כל התכנים של אלבריה ותכנים נוספים, הכל בוידאו, בכל נושא. אם אתם תרצו מועד השקה, תצטרפו באמת לאתר שלנו הנוכחי.